אין אדם בעולם שלא רוצה לעלות ולהתקדם בחיים, להגיע להישגים, להצליח, שיהיה לו חיים טובים, חיים מאושרים, חיים שלווים, נכון? אין בן אדם כזה. כולנו רוצים להגיע לבעלותך, בעלותך את הנרות, כולנו רוצים לעלות. להיות מאושרים במשפחה, בעבודה, עם בריאות, בלי צרות, נחת מהילדים, טוב מהילדים, שקט מהילדים. האם יש מתכון ופטנט עולמי להצלחה ולהתעלות ככה בכל המישורים של החיים? רק לטובתנו. אומר הבן איש חי, רבנו יוסף חיים, אומר כן. הוא מגלה לנו את הסוד הזה בכתבים שלו. כותב הצדיק שכל הצלחות האדם בעולם הזה הן תלויות בשני דברים. שאם הוא ילך איתם, ההצלחה והאושר שלו מובטחים. וככה הם הדברים. דבר ראשון, ידוע הוא שכל עילוי של ישראלים בעולם הזה תלוי בשני דברים. אדם מרגיש שיש לו בעיות בפרנסה, כל הזמן יש לו בבית מריבות עם האישה והילדים, בבית כנסת הוא רב כל שני וחמישה עם המתפללים, חסר לו שמחה בחיים, הוא רואה שהכל ככה לא מניע, לא זז, אומר הבן איש חי, כל העלייה וההצלחה שלך בעולם הזה תלויה אך ורק בשני הדברים הבאים שאני אגיד לך, ותתפוס אותם בשני ידיים. דבר ראשון, אומר הבן איש חי, האמונה בהשגחה פרטית. שלא יחשבו שעולם כמנהגו נוהג, והדברים נעשים בדרך הטבע, השם, הוא רגיל שהשם מזורחת בבוקר, והוא קם לעבודה בבוקר, ועולם כמנהגו נוהג, לא, אל תחשוב על זה בכלל, הכל בהשגחה פרטית של השם יתברך, אדם משנן ויודע שכל מה שקורה איתו זה בתכנון, בפיקוח ובאדריכלות של השם יתברך, שהוא קבע, קובע ויקבע מה הכי טוב בשבילך במצב הזה. ואין דבר כזה שלא הולך בפרנסה, אלא מה? יש פה תכנון אלוקי למצב העכשווי הזה שלך. סיפר יהודי אחד שהוא החליט לשמח את אשתו. אז מה עשה? עשה לה הפתעה, היא קמה בבוקר, ירדה לחנייה, ראתה רכב ערוז ככה עם זה, 120 אלף שקל מבעלך שאוהב אותך, קנה לה רכב 120 אלף שקל. בהתחלה היא ראתה איזה, וואי איזה שמחה, רכב חדש, היא שמחה מאוד. אחרי כמה ימים היא אומרת לו בצער, תשמע, אני לא אוהב את הרכב הזה. לא רק שאני לא אוהבת אותו, הוא מעצבן אותי. הוא מעצבן אותי הרכב הזה. לא בא לי על הרכב הזה. אז הבעל הזה התעצבן. הבעל הזה התעצבן ואומר לה, זה החברות שלך הכניסו לך ג'וקי בראש. למה הם יש להם רכבים של 250 ואת קיבלת רק 120? כנראה הכניסו לך ג'וקי בראש שהרכב הזה בעייתי. אמר הרב לאותו יהודי, יהודי יקר, אם תמשיך לחשוב ככה ולהאשים את כל העולם, אתה תרד מטה מטה ותפסיד. כל מה שאתה צריך לעשות בשביל לעלות מזה מעלה ולהצליח, זה לדעת שככה הקדוש ברוך הוא תכנן מראש. שאתה תקנה לה את הרכב, והיא תגיב לך בצורה הזאת אחרי כמה ימים. הקדוש ברוך הוא עשה, אין דבר כזה שלא. גם בפרטים הקטנים של הרכב הקדוש ברוך הוא נמצא. במצד של הרכב הוא נמצא, בהכל. זה סרט שהקדוש ברוך הוא קבע מראש ובהשגחה פרטית. ויש בזה דבר טוב ביותר למענך. זה לא החברות שלה, זה בורא עולם. זה בורא עולם. ממשיך הבן איש חי ואומר, אלא צריך להאמינו שהכל נעשה בהשגחתו יתברך, כי כל הטבע מסור בידו יתברך, וכאשר יחפוץ יתנו. שבורא עולם יחליט, בן אדם אם הוא מרגיש לא טוב, הוא ירגיש טוב, הווירוס הכל ייעלם. וכמובן צריך לעשות השתדלות, אין דבר כזה. העולם הזה הוא תלוי בהשתדלות, אבל הישועה היא לא תלויה בהשתדלות שלך. הישועה היא תגיע מהשם יתברך. השתדלות אתה צריך לעשות כי בורא עולם חייב אותך. הישועה תגיע מהשם יתברך. העבודה נמצאת במקום רחוק, כנראה שזה לטובתי. ככה תכנן, השם יתברך בשבילי. הבית הכנסת נמצא במקום רחוק, אתה צריך ללכת רחוק, 7 קילומטר, ככה הקדוש ברוך הוא רצה לעשות בשבילך, כדי להוריד לך את הסכרת, כדי שתרגיש יותר טוב, כדי שיהיה בריאות, ככה הקדוש ברוך הוא רוצה. זה הדבר הראשון. הדבר השני קובע בן איש חי, שיהיה תמיד בחיבור אחד ובאחדות. מה זאת אומרת? תמיד תחיה בשלום עם כולם, תמיד תגיד בוקר טוב לכולם, תמיד תפנה בחיוך לכל אדם, שזה בעצם תלוי בכלל הראשון. מי שיש לו אמונה שהכל זה מהשם יתברך, אז אין לו בעיות עם אף אחד, הוא בשלום עם כולם, הוא אומר שלום לכולם, הוא לא עושה חרם, הוא לא שונא אף אחד. סיפר מנכ״ל בחברת הייטק חשובה, שכל העובדים שלו החליטו לארגן בעוד כמה ימים, ערב כינוס סודי של העובדים, למה? כדי לגרום לו להתפטר ולהביא מישהו אחר במקומו. רצו לפטר את המנכ״ל, אמרו זה מנכ״ל, די, עשינו. אני יכול לומר להם שאני יודע מזה, ולאיים עליהם, כל מי שיקח בזה חלק, הוא יפוטר מיד. שמעתי על התוכנית הזאת, תמיד יש שם סוד, יכול להישמר רק לבן אדם אחד. אבל ברגע שהוא יתפזר החוצה, עוף השמיים, יוליך את הכל, אז הוא שאל את הרב, אומר לי, מה אתה אומר שאני אעשה? אני יכול להעיף את כולם, כל מי שידו במעל הזה, אני אעיף אותו. אמרתי לו,
אם אתה רוצה להיות בעלייה ורק להצליח, אל תעשה את זה. תאמין שזה תוכנית אלוקית. אין פה בני אדם שמנסים לחתור תחתיך. זה סימנים מבורא העולם. מה זאת אומרת? מה, הם יתעוררו בבוקר, פתאום לא רוצים אותך? זה סימנים מבורא העולם. כולם הם שליחים של בורא העולם. מחייבים את החייב על ידי, מחייבים את החייב על ידי אנשים חייבים, ומזכים את הזכאי על ידי אנשים זכאים. עד הרבה, יום אחרי הכנס, תחייך אליהם, ותשאל אותם בשמחה, מה שלומם? איך היה הכנס שלהם? בלי שום הרגשה של שנאה בלב. תשחק אותה שאתה לא יודע, ותגיד להם, הפוך, תבוא הפוך על הפוך, אל תסנא את המארגנים, אלא תגיד שהם יהודים טובים, והקדוש ברוך הוא משתמש בהם, בגלל שיש לו תוכנית מיוחדת בשבילך. ככה תגיד, כל העילוי של ישראל בעולם הזה, תלוי בשני הדברים האלה. ככה קובע בן איש חי, אם תאמין שהכל בהשגחה, וממילא אתה לא תכעס ואתה לא תסנא, ואתה הולך להיות בעלייה גדולה, שהקדוש ברוך הוא יעלה אותך מעלה מעלה, ואתה תגיע לרמות כאלה גבוהות שלא חלמת. העסק שלך יצליח, הבית שלך יהיה מבורך, הבריאות שלך תהיה 100, 100 על 100, עד סוף החיים שלך. אבל אם אתה רוצה לרדת מטה מטה, אז תהיה ערמומי. תנהל אתה את המצב, ותשכח שיש בורא עולם. תגיד, אני מנהל את העסק. אבל משם הדרך למטה היא קצרה מאוד. תכעס, תתעזבן, תנקום, תפטר אנשים, תריב איתם, ואז תדע לך שבמבחן של החיים שלך, אתה הפסדת ואתה בירידה. מספרים על הרב קרליץ, הרב ניסים קרליץ, זה אח של החזון איש, זכר צדיקים וקדושים לברכה. שנה אחת בערב פסח, פגש אותו אחד מהשכנים ואמר לו, שלום הרב, יש לי טענה אל הרב, יש לי טענה אל הרב. אתם יודעים, בבני ברק, הבית דין שם, לממונות והכל, עובד הכי קשה בארץ, בני ברק הכי הרבה בעיות יש. אז הוא פנה לרב, בעיות עם השכנים, בעיות עם הזה, בעיות, בעיות, בעיות. הוא פנה אל הרב, ואמר לו, יש לי טענה אל הרב, אני יודע שבימים האחרונים, עשו שפחתל וצבע בבית של הרב, אתה נמצא קומה מעליי, ובעקבות זה, כשהם ניקו, נהיה לי סתימה בצנרת. זהו, סתימה בצנרת. אני הזמנתי אינסטלטור, לקח לי 600 שקל, ואני דורש שתשלמו לי על זה. האינסטלטור לקח 600 שקל, אתם תשלמו. מאיפה הסתימה הזאת? מהרב, הרב שעשה שפחתל וזה, הם לא ניקו טוב, הם גרמו לכל הדברים להיכנס בתוך הצינורות, יש סתימה, הרב ישלם. הרב לא דיבר מילה. הכניס את היד לכיס, הגיש לו 600 שקל, אמר לו מחילה וסליחה וכפרה. זה בגללי? בוודאי, כך 600 שקל, שניהם נפרדו לדרכם. התלמידים שהיו עם הרב, היו עמומים, שאלו אותו, מה קרה פה? אמר להם, בוא אני אגלה לכם. ככה אמר, באמת, הרב ניסים קרליץ, זה ראש אב בדין, זה דיין גדול בבני ברק. אמר להם, באמת, לפי דיני חושן משפט, אני לא חייב לשלם לו כלום. תדעו לכם, לפי ההלכה, אני לא חייב לשלם לו כלום. שעריות של שפחתל בכמות כזאת, כמו שהוא אמר, הם בחיים לא גורמים לסתימה. אין דבר כזה, אין דבר כזה בעולם. ויותר מזה, בוא אני אגלה לכם עוד סוד. הצנרת של הבית שלי, לא היא עובד. נפרדת, היא בכלל לא עוברת אצל השכן. היא לא עוברת אצלו בכלל. כן? אני עשיתי צינורות נפרדים, לא רוצה להסתבך עם אף אחד. דבר שלישי, אני אגיד לכם עוד יותר מזה, אני בכלל לא עשיתי צבע ושפחתל השנה הבאה. לא עשיתי שום דבר. אז התלמידים היו עמומים, רגע, כבוד הרב, א', ב', ג', בריבוע במשולש, למה שילמת לו 600 שקל? מה זה, 600 שקל חתיכת כסף? חייך הרב ואמר, תקשיבו, כמה דברים אנחנו יכולים ללמוד מרבותינו, כי שווה לחיות בשלום עם השכן בשביל 600 שקל, ולעשות תחת רוח לבורא עולם, כי אני חי בשלום עם השכן. 600 שקל זה מה שיעשה לך? ואני לא יריב איתך ואני לא זה? אין בעיה. קח 600 שקל, הכל בסדר. בשביל בורא עולם, הדבר הזה שווה. מפה לומדים גם דרך אגב, כמה צריך לוותר. אנחנו לא יודעים, מהוויתור הזה אנחנו לא יודעים מה ירוויח הרב. אבל מפה לומדים גם כמה צריך לוותר. יהי רצון שאנחנו נזכה, ניקח את הסוד הזה של הבן איש חי, ונתפוס אותו בשתי ידיים, ונצליח בחיים לבוא.